לא הזמנתי עדיין. אני אקח שוואמה בפיתה. שוואבה פיתה. אם אפשר מהשומן, כן, חומוס. אפשר מהשומן של הלמעלה? שומן? כן, הרבה שומן. אתה עוד בשר? אתה אוכל בו לוקח? אוכל פה. יש שם פלאפל? כן, יש. תודה. אין דרך. רוצה שתייה משהו? לא. אפשר באשראי? Thank you.
מאוד רציתי. Okay.
I
Thank you.
צ'יפס. Thank you.
الثالث على نصين.